שלום לכם וערב טוב, מהדורה מוקדמת ליום שני. אנחנו כאן עד השעה 7 עם כל ענייני היום. בהמשך נהיה עם פרויקט גיוס הכספים למען קהילת לוד שנפגעה מהפרעות, וגם עם הקמפיין המקסים לנטיית עצים במקומות שבהם פגעו טילים בדרום. אבל אנחנו פותחים עם העניינים הביטחוניים. פיגוע ראשון בבירה מאז סיום מבצע שומר החומות, ורצף הפיגועים שאירע במהלכו ליד המטה הארצי בירושלים. מחבל דקר צעיר בגבו ופצע אותו באורח בינוני. חייל צהל ניסה לסייע לו ואף הוא נדקר. גם מצבו מוגדר בינוני. המחבל נורה למוות על ידי שוטר מג"ב. נועם אמיר, כתב צבאי מקור ראשון, אתה מצטרף אלינו עכשיו עם הפרטים. שלום ליטל, כן, אכן, פיגוע קשה מאוד, צריך לומר, היום בצהריים בירושלים, חייל צהל נדקר בגבו בסכין באמצעות אותו מחבל, מחבל בן 17, שנורה ונוטרל במקום. אבל הסיפור הגדול של הפיגוע הזה הוא דווקא לצערנו הרב, מגיע מהצד שלנו. אנשים רבים נוהגים כמנהג של אחרי פיגוע ושולפים את המכשירים הניידים שלהם ומתעדים את כל מה שמתרחש באותו רגע בזירה. הסרטון שיוצא משם הוא באמת סרטון קשה לצפייה, שבו רואים את החייל באופן ברור עם הסכין נעוצה בגבו. תמונה שהיא קשה לצפייה אבל הופכת ברגע אחד לסרטון ויראלי שפשוט... כן, מגיע למכשירים צובר, של כולנו. צובר בדיוק, צובר, כן, מלא לכולנו, את יודעת, אנחנו יודעים לסנן את הדברים, אבל זה הופך להיות אש בשדה קוצים בטיק טוק של הפלסטינים, ומיד זה הופך שם למפגן הסתה ברשתות החברתיות, שמאוד מאוד מדאיג את מערכת הביטחון. הסרטון הזה צובר תאוצה אדירה, וצובר מאות אלפי צפיות בשעה הראשונה שלו, להערכתי, וחצה את רף המיליונים בשעות אלה. ועכשיו השב"כ וגם במשטרה, בעיקר באזור עוטף ירושלים, עובדים קשה מאוד כדי לנטרל את ההסתה הפרועה שמתחוללת ברשת סביב הסרטון הזה. בכל אופן, החייל הזה מגיע לבית החולים, מקבל טיפול רפואי, מאושפז שם במצב בינוני. חייל מחיל האוויר, חרדי, עם כיפה שחורה על הראש, וסכין נעוצה בגבו. זה כרגע הסרטון, כאמור, שחורך את הרשת הפלסטינית. כן, כשהפלסטינים אומרים עכשיו שמדובר ככל הנראה במחבל של עז א-דין אל-קסאם, אנחנו יודעים לומר משהו על הרקע של המחבל? צעיר בן 17, נראה כמו נער שהחליט לעשות את האירוע הזה באופן יזום. סביר להניח שגם מייחסים לו כל מיני ייחוסים כאלו ואחרים של חמאס, אבל אני לא חושב שהוא נשלח על ידי חמאס. כל מה שקורה כרגע בירושלים מתחבר באופן ישיר למה שקרה ברצועת עזה, וזה בעצם ההישג הגדול של חמאס, שהייחוס מיד הופך להיות שלהם. אם פעם הם היו רצים לייחס את עצמם וכמובן לחבר את עצמם לפתח, אז עכשיו זה כבר נראה אחרת. יהיה מעניין לראות אגב איך בינם לבין עצמם הם יחלקו את הכספים, כי הרי ידוע שבדרך כלל מחבלים זוכים, בני המשפחות שלהם זוכים לאחר מכן לקצבאות. כבר הלילה צפויה מערכת הביטחון לדפוק על דלת המשפחה, כבר ברגעים אלה הם יגיעו אל המשפחה, יבצעו שם מעצרים של קרובי המשפחה, מיפוי של בית לקראת מה שנקרא איום ממשי, כי אי אפשר להרוס בית במקרה הזה, אבל אפשר בהחלט לסמן מה שנקרא למשפחה את הקווים הברורים שלאן הדבר הזה יכול היה להגיע, כחלק מההרתעה שמייצרים בשטח, אבל כאמור לא יותר מזה. נועם אמיר, הכתב הצבאי של מקור ראשון, תודה רבה. תודה. תודה לכם. שבועיים לאחר תחילת ההתפרעויות ברחבי הארץ, המשטרה החלה במבצע חוק וסדר, במסגרתו אלפי שוטרים ולוחמי מג"ב ומילואים יפעלו נגד המתפרעים וכל מי שהיה מעורב במהומות האלימות. הלל ביטון רוזן, כתבנו, אתה עם הפרטים. כן, אז ללא ספק, מבצע חוק וסדר ליטל יוצא לדרך. מדובר על מבצע חסר תקדים של משטרת ישראל בעקבות הפרעות האלימות של ערבי ישראל בקרב האזרחים היהודים. אנחנו מדברים על גל מעצרים שקדם למבצע של 1,500 עצורים, למעלה מ-150 כתבי אישום, שחלקם עם ריבוי נאשמים, וזה עוד טרום המבצע. כעת אנחנו משוחחים עם בכירים במשטרה שאומרים, זה רק קצה הקרחון. אנחנו הולכים להקצות אלפי שוטרים ואת כל המשאבים שיש לנו בכדי למצות את הדין עם כל מי שפגע באזרחי ישראל במהלך מבצע שומר החומות וגם בתקופה שקדמה לכן. הם הולכים להפעיל הפעם גם...
גם אמצעים מיוחדים וגם את יחידות האליט של משטרת ישראל. אני לא זוכר מבצע משטרתי כזה חסר תקדים שהמטרה שלו היא אחת, לתפוס כל מי שהשתתף בכל הפרעות האלימות, כאשר לפי מה שאני מבין ממספר גורמים ביטחוניים הולכים אפילו להסתייע בשירות הביטחון הכללי, להפעיל אמצעים מיוחדים בכדי להגיע לאחרון הפושעים, לאחרון המחבלים. כן, הגיע הזמן באמת שהמשטרה תעשה שם ניקיון יסודי. עניין נוסף איתך הלל, אושר המינוי של ראש המוסד החדש, דוד ברנע, שיחליף את יוסי כהן. מה אנחנו יודעים לומר על האיש? כן, אז דדי ברנע, איש עתיר זכויות במערכת הביטחון הישראלי, לוחם בסיירת מטכ"ל, תואר שני במנהל עסקים. יש לו 4 פרסי ביטחון ישראל, ומשנת 2019 ועד היום מתפקד כסגן ראש השירות. הוא ייכנס בתחילת חודש יוני לראש המוסד, כאשר יחליף את יוסי כהן. יוסי כהן, כאמור שמו, כבר השתרבב בקרב המערכת הפוליטית, אבל לפי מה שאנחנו מבינים ולפי מה שראש הממשלה העיד בפני עצמו, דוד ברנע, איש עתיר זכויות עם ניסיון ביטחוני רב, שללא ספק יש לו אתגרים רבים בתקופה הקרובה בה הוא ייכנס לתפקידו. כן, ונאחל לו בהצלחה רבה. הלל, תודה רבה. עכשיו לאיטליה, בבית החולים בטורינו נאבקים על חייו של הניצול היחיד מאסון הרכבל, והרשויות באיטליה כבר פתחו בבדיקה מה הוביל לקריסה של הקרון. באסון נספו 14 מתוך 15 האיש שהיו באותו הקרון, ובהם 5 ישראלים, עמית בירן בן 30, רעייתו טל פלג בירן, בנם הקטן תום בן השנתיים, סבא של טל יצחק כהן בן 81, ואשתו השנייה של יצחק ברברה קוניינסקי בת 71. אחיו של תום איתן בן 5 מאושפז במצב קשה. נאחל לבריאות. אנחנו עוברים עכשיו לעניינים הפוליטיים. הוועדה המסדרת אישרה לקדם את החוקים נגד נתניהו. רע"מ הצביע עם גוש השמאל, ימינה התנגדה. אתרה גרמן, מקור ראשון, את נמצאת על קו הטלפון עם הפרטים. שלום איטל, כן, אחר צהריים טובים. ממש, האמת דיון סוער צריך להגיד במהלך כל שעות היום בוועדה המסדרת. זו פעם ראשונה בעצם שהיא עוברת לידיים של גוש השינוי בראשות חברת הכנסת קרין אלהרר. ובואו נתחיל בכלל בהתחלה, כן? בעצם זה שבכלל לא עלו חוקים שהיו מאוד חשובים לימין, אם זה הסדרת התיישבות הצעירה, אם זה שלילת אזרחות למחבלים, וגם ועדת חקירה לבדיקת אירועי מירון, שהציעו בכלל החקים החרדים, בסופו של דבר עבר כאמור החוק השני, שזאת הקמת ועדת חקירה בראשות שופט. בא גם ימינה, צריך להגיד, הצביעו בעד ביחד עם יש עתיד וכולי. זה הדיון ככה, את יודעת, מתלהט, יוצא משליטה אפילו, ואז מגיע השלב השני בעצם של החוקים הפוליטיים, שזה הגבלת הקדנציה, וגם השלב השני של איסור על, או למנוע, אני יודעת, הטלת הרכבת ממשלה לנאשם בפלילים. עכשיו, על, על, על החוק השני, מאוד יכולה להיות, הייתה איזושהי התרחשות בליכוד, או איזושהי אולי מחשבה, שדווקא הם אלו שיתמכו בזה, כי איזשהו איתות לגדעון סער, להגיד, הנה, אנחנו נתמוך, אתה תתמוך בזה, אנחנו אפילו נתמוך בזה, כדי למשוך אותו, ולהגיד, הנה, אתה יכול אחרי זה לבוא לתומכים שלך, ולהגיד, אפילו תחמתי את הקדנציה של נתניהו, הבאתי לגדיעת הכהונה שלו, אבל זה כאמור לא הצליח, זאת אומרת, הם, לא, הם כאמור לא השתתפו בהצבעה, אבל הם כן עברו, יש עוד דרך ארוכה. זה רק קיבל פטור מחובת הנחה, זה אומר שזה לא צריך 45 יום עד לקבלת הפה, עד לקבלת האישור הנדרש, וזה יכול לעלות למליאה. אבל בזמן שכל הטררם הזה קרה בוועדה המסדרת, יו"ר הכנסת יריב לוין, ביחד עם מנסור עבאס ויעקב מרגי, וגם נציגה של יש עתיד, בעצם מחליטים שבשבועיים הקרובים לא עולות שום הצעות פרטיות למליאה, מה שכל היום הזה בעצם אפשר, לא נעים לי להגיד לזרוק אותו לפח, כן? כי ההצעות עברו, אבל, אבל היה שערה על כלום. כשבינתיים אתה גם 9 ימים לסיום המנדט של יאיר לפיד, נמשכים המגעים להקמת הממשלה, וגדעון סער חוזר ואומר היום לא נצטרף לממשלה בראשות נתניהו. נכון, הוא אומר את המשפט הזה, אבל כשאנחנו הכתבים, וכשאני שואלת אותו, האם תסכים לשבת בממשלה תחת מועמד אחר מהימין, אז פה הוא כבר מסרב.
מסרב לענות, אבל אנחנו יודעים מתגובות קודמות של תקווה חדשה, שבהם האפשרות הזאת הייתה רק אם באמת יעמוד מישהו אחר מהימין, וזה יהיה כאמור במסגרת איזשהו סכם אוטרציה, אבל לא עבודה בעיניים, מה שנקרא, כן? לפחות ככה הם מכנים את זה. אני רוצה לחזור לדברים דווקא של יאיר לפיד היום. הוא אומר, זה לא נראה שזה מתכנס, אנחנו לא רואים שאנחנו פרובים להקבת ממשלה, אבל בימים שנותרו לנו אנחנו נהפוך כל אבן. זה מצד אחד. מצד שני, במהלך כל היום יוצאות לנו הכתבים כמות תמונות והודעות אסטרונומיות, מכל הפגישות שמתנהלות בכפר המכבייה של צוותי המסע ומתן. את יודעת, למין איזה תמונה כזאת של הנה הדברים קורים, הנה הממשלה הזאת רוקמת עור וגידים, אבל למרות שבפועל אנחנו יודעים שמאוד מאוד קשה להגיע אליה. אני חושבת, אם יש לנו רוצה להאריך אחרי היום הזה בכנסת, אז שגם עד להתעת המנדט היא לא תוכל לקרות, ויחכו ל-21 יום שבהם המנדט עובר לכנסת, ואז כל הקלפים נפתחים מחדש. כן, ובינתיים הם גם לא פוסלים משענות על הרשימה המשותפת, שזה בכלל בלתי יאמן. אתרה גרמן, מקור ראשון, תודה רבה. תודה. משפחות הקורבנות והסיעות החרדיות דרשו הקמת ועדת חקירה ממלכתית, ולאחר קרב צעקות היום בכנסת אושר קידום הצעה לוועדת החקירה לאסון מירון. קובי בורשטיין, אתה עם הפרטים. נכון מאוד, אחרי למעלה משלושה שבועות חברת הכנסת קרין אלהרר מיש עתיד הגישה היום הצעת חוק להקמת ועדת חקירה ממלכתית. חברי הכנסת החרדים התנגדו להצעה, למרות ההתנגדות שלהם ההצעה עברה, והיא צפויה לעלות לחקיקה כבר בימים הקרובים. פורום המשפחות השכולות ממש ממש כעסו על חברי הכנסת החרדים שברחו מההצבעה ואפילו התנגדו לה. נציין שחברי הכנסת החרדים לא מתנגדים לוועדת חקירה, הם רק רוצים ועדת חקירה ציבורית ולא ועדת חקירה ממלכתית. חבר הכנסת פינדרוס הגיש היום מכתב שבו הוא כן תומך בוועדת חקירה ממלכתית, אחרי הלאום, וכנראה כשהוא הבין את הטעות שלו, הוא שינה את זה מהר, והוא אמר, לא התכוונתי לממלכתית, אני רוצה ציבורית ולא ממלכתית. מה שכן אנחנו יכולים לספר, שפורום המשפחות השכולות עבדו בימים האחרונים על איזשהו מתווה, לפיו תוקם ועדת חקירה ממלכתית, בלתי תלויה, בראשות שופט. יש כבר שופט שמוסכם על כל הצדדים, והוא גם הביע את הסכמתו, הם ביקשו ממנו כרגע לא לומר את השם שלו, זה לא שופט עליון, הם ביקשו כרגע לא לומר את השם שלו, הוא כנראה התפרסם בימים הקרובים, וכנראה שגם חברי הכנסת החרדים צפויים לתמוך בהצעה, חלק מחברי הכנסת כבר חתמו על אישור. כן, אתה תמשיך לעקוב, קובי, תודה רבה. בבית המשפט המחוזי בירושלים התחדש הבוקר משפטו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. במהלך הדיון עלה לדוכן העדים שוב אילן ישועה, מנכ״ל וואלה לשעבר. מוטי קסטל, כתב המשפט שלנו, מה היה שם היום? כן, שלום ליטל, ערב טוב. היום המשיך הדיון בחקירתה הנגדית של מיכל רוזן עוזר, פרקליטתה של איריס אלוביץ', ובתחילת הדיון היא מציגה ציוץ שמצייץ בטוויטר לפני כמה ימים אבי משולם, שהיה עורך ראשי בוואלה עד שנת 2010, וכך הוא כותב. הייתי בוואלה, אין גורם שאילן ישוע לא נבעל ממנו וניסה להשפיע בגללו על המערכת. ביבי ונוני נשאו את צביק הפיק ונאור ציון. בנק הפועלים, הוא אומר, בדקו את קפה איטליה. לא היה יום שישוע לא ניסה להוכיח שהוא העורך ולקה בפניקה מכל זב חותם שצלצל. ההבדל הוא שבזמנו פשוט נלחמנו ונתנו ברקסים. עכשיו, מה שבעצם אומר אבי משולם, ומשתמשים בזה, משתמשת בזה ההגנה, באמת להראות שא' לא היה רק הטעיה לטובת ראש הממשלה נתניהו, אלא כמו שהוא אומר, כל זב חותם שצלצל. כן. וב' שאילן ישוע הוא היה המכתיב של הטון, לא מסכן וקורבן כמו שהוא ניסה להציג בחקירה הראשית. וגם שפוליטיקאים רבים פנו אליו. בהקשר הזה מוזכרת שם שיחה, אירוע שבו אורי אריאל מציב אולטימטום לראש הממשלה נתניהו, שאם הוא לא יבנה כמה יחידות דיור, אז המפלגה תפרוש וכדומה. והאולטימטום הזה היה מפוברק. בהקשר הזה אומרת לישוע מיכל רוזן עוזר, שונה לגמרי הסיפור ממה שאתה הצגת בחקירה הראשית, והיא מתיחה בו על שיחה שהוא מחק, שיחה מול שי חייק, שהיה הדובר של ראש הממשלה נתניהו, ואילן ישוע לא זוכר את המחיקה הזו. עכשיו, למה זה משמעותי העניין הזה, ליטל? כן. בגלל שעד כה הרושם שנוצר לכל מי שנוכח באולם בית המשפט הוא שהזיכרון של אילן ישוע הוא פנומנלי. באמת, הוא זוכר תאריכים, הוא זוכר ימים, הוא זוכר שעות. לפעמים הוא היה מאיר לתביעה
על איזשהו מכתב שהיום שמצוין שם שונה. הוא אומר, זכור לי, זה היום קודם. ופתאום, באורך פלא, דברים מאוד משמעותיים לטובת ההגנה. הוא לא זוכר. עכשיו, זה לדעתי הישג די רציני של ההגנה, כי הם מראים שהעד לא זוכר דברים מהותיים ומערערים את האמינות שלו. ובנוסף, תכתובות רבות שהוצגו באולם הראו שאיריס אלוביץ' מתערבת בדברים רבים נוספים, ולא רק לטובת נתניהו או שרה נתניהו, כמו שהוא הציג בעדותו. ובנוסף, תכתובות רבות שבהן איריס אלוביץ' מתלוננת על ההטייה החד משמעית של האתר, הלא מאוזנת. ואילן ישועה מאשר את זה, הוא באמת אומר שהיו דברים שהתלוננה על חוסר איזון, ושהוא הציג קו לעומתי של שהמערכת נגד נתניהו, וזה מאוד מאוד מחזק את טענות ההגנה. נראה מכאן לאן זה יתפתח, ליטל. כן, המשפט הזה ילווה אותנו עוד הרבה. מוטי, תודה רבה. תודה. שלושה ימים אחרי סיום מבצע שומר החומות ברצועת עזה, ממשיכים לאמוד את מימדי ההרס ומצפים להגעת כספי השיקום לרצועה. המלצת הרמטכ"ל להעביר את אותם כספים דרך הרשות מעלה את רף האיומים מצד חמאס. במקביל, מצרים שוקלת לקיים בקרוב ועידה אזורית שתדון באופן שיקומה של הרצועה. ברוך ידיד, אתה עם הפרטים. שלום ליטל, ערב טוב. אכן, בחמאס מנסים לחסום את המסלול העוקף שהולך ומוקם לנגד עיניהם על ידי ישראל, האמריקאים, המצרים וכמובן גם הרשות הפלסטינית. בחמאס אומרים גם במחיר של הסלמה נוספת. סימן ראשון לדאגה, השגריר עמדי, השגריר הקטרי עם המזוודות, מאשרים לנו היום מהשגרירות הקטרית, לא יגיע ביום רביעי כמתוכנן לרצועת עזה. גורם בחמאס אומר לנו אתמול, הכסף יעבור לעזה דרכנו בלבד, ופרויקט השיקום מתקיים דרך חברות עזתיות מקומיות, לא נסכים להתפשר ולא במעט. עוד הוא אומר, נסרב אפילו לממשלת אחדות. זה מעין רעיון שהרשות הפלסטינית משתעשעת בו כמנגנון שיאפשר לומר לחמאס, הנה את גם שותפה בהחלטות. עוד אומר לנו הגורם בחמאס, גם הג'יהאד האסלאמי נחוש לקיים את העמדה הזו, מה שאומר שבהינתן כזה מצב אנחנו הולכים לסבב נוסף. צריך לומר, המצרים כבר נערכים, כפי הנראה, לקיים, לארח בקרוב ועידה בינלאומית שתעסוק בנושא הזה, והנה ערוץ של הרביע כבר מדווח על כך שהוקמה ועדה בינלאומית שתנתב את הכספים. בחמאס מנגד אומרים, כבר אתמול דוברי החמאס, אנחנו מוכנים לארח את הגורמים הבינלאומיים כאן בעזה, שיגיעו ויעמדו את הנזקים, יתרשמו, אבל מנגנון העברת הכספים יהיה עזתי. שחייבים להגיד שוב ושוב, כשהכספים האלה עוברים לחמאס בלי ביקוח, בסוף הכסף הולך לטרור, לבנייה של מנהרות טרור, לקנייה של כלי נשק, טילים. מישהו חייב לפקח על הכספים האלה. נכון ומדויק. בחמאס גם זוכרים היטב את הסנקציות שעדיין מטיל עליהם אבו מאזן, ובוודאי שלא היו מוכנים כעת להניח את הכסף, בוודאי על ידי או במנגנון מצרי. יתרה מזאת, אומרים גם בחמאס, אנחנו מבינים שאם קטר אאוט ומצרים אין, הרי שזה גם מקשה על היכולת שלנו לשלוט בכספים ולנתב אותם. ייתכן שמול אלינו, כרגע אנחנו רואים את המהלך שאולי הוא הסנונית הראשונה להישגים מדיניים בעקבות מבצע שומר החומות. קצת לגבי המספרים, ברצועת עזה החמאס עומדת להגיש בקרוב את סך העומדנים והדרישות. ישנן הערכות לא רשמיות שעומדות את הנזקים בקרוב ל-7 מיליארד דולר. אם אכן זה נכון, הרי שזה מצטרף למסמך שהוציא האום ב-2020. האום טען אז, ב-2020, סך כל סבבי הלחימה ברצועה, כמעט 17 מיליארד דולר, עוד 7 כעת, זה הרבה יותר מחצי מאותם 36 מיליארד דולר שהמדינות התורמות העבירו עד היום לרשות הפלסטינית מאז שהיא נוסדה. האם הכספים יהיו הרועץ או הסיבה לסבב הבא, ימים יגידו. וואו, פשוט לא יאמן. ברוך ידיד, תודה רבה. תודה. ומרצועת עזה לאשקלון, שם מתקיימת עכשיו עצרת מחאה, ממש עכשיו קוראת למיגון בניינים ובתי ספר באשקלון. מצטרף אלינו עמיחי סיבוני, חבר מועצת העיר אשקלון. שלום, ערב טוב. שלום, מיטל, ערב טוב. ספר לנו על העצרת שאתם מקיימים עכשיו. הסבב לחימה האחרון נמשך כשבועיים. הסבב נגמר, והיחיד שיודע מתי הסבב הבא זה מוחמד דף. מוחמד דף מחליט מתי אנחנו נכנסים למקלט ומתי לא. וכמו שצהל התחיל לעבוד דקה אחרי על הבנק מטרות שלו, אנחנו מצפים שממשלת ישראל תתחיל לעבוד עכשיו על הבנק מטרות החברתי שלה. והמיגון זה הבנק מטרות החברתי.
התוכנית ידועה, כולם יודעים כבר מה צריך לעשות באשקלון, לא יכול להיות שיהיה פה עוד סבב עם 40 אלף איש שלא ממוגנים. אם חברי הכנסת והשרים ובעלי התפקידים בממשלה היו נמצאים פה לילה אחד, לילה אחד, וצריכים לצאת כמה פעמים לחדר המדרגות, אני מבטיח לך שהתוכנית הזאת תוך שבוע הייתה מאושרת. כן. רק שמה? אף אחד לא חש את זה. כשצריך גם להגיד, עמיחי, אשקלון הפכה להיות העיר הכי מטווחת בשנים האחרונות. נכון, נכון. ממשלת ישראל ויתרה עלינו. בוא נגיד את האמת. ממשלת ישראל החליטה החלטה אסטרטגית שאשקלון תהיה שדרות. אין מה לעשות. ואם אשקלון היא שדרות, אשקלון גם צריכה להיות ממוגנת כמו שדרות, עם הטבות מס כמו שדרות, והתושבים פה צריכים להיות בטוחים. אם נרד לפרטים, אנחנו נבין שקשישים ובעלי מוגבלויות, שיש הזקה, אין להם מה לעשות. ורוב האנשים שגרים בבתים בלי ממדים, זה לא ישראל הראשונה. זה לא רואה חשבון ועורכי דין. זה אנשים והשכבות החלשות. קשישים, משפחות מרובות ילדים, אנשים עם מוגבלויות, וזה הקושי. והם לא נמצאים פה בשביל לנחם. הם צריכים להתפרנס. כן. אנחנו נמצאים פה בשבילם, את רואה, כל האנשים שיש פה, נמצאים פה בשבילם, בשביל לזעוק את הזעקה. כן, הזעקה הזאת... אנחנו גם מבקשים... כן. אנחנו גם מבקשים מהתקשורת להמשיך לעקוב אחרי זה. אתם הכוח שלנו, רק אתם אלה שתדעו להביא לנו את הפתרון. בלעדיכם אנחנו נבלעים בתוך כל בליל המילים והוויכוחים מי יהיה ראש הממשלה. הכל יהיה בזכותכם, אנחנו מבקשים, תמשיכו ותעקבו אחרי זה, כי יש פה 40 אלף איש שבשבועיים האחרונים 111 פעם בכל הזקה התפללו לקדוש ברוך הוא שהם ישרדו את ההזקה הזאת. ואנחנו בהחלט נמשיך לעקוב. עמיחי סיבוני, חבר מועצת העיר אשקלון, תודה רבה לך. תודה רבה לך. עכשיו עניינים כלכליים, הקורונה די מאחורינו, וגם דמי החל"ת שאמורים להסתיים בחודש הבא. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, מה זה אומר לכל מי שנהנה מהחופש עד עכשיו? כן, זה אומר שהחל מעכשיו תהיה לו בעיה, והחל מעכשיו הוא יצטרך לחפש עבודה. ליטל, דיברנו על זה כל כך הרבה, על הצורך לחפש עבודה, לא לחכות לסוף יוני. החודש כבר דמי אבטלה יורדים ב10%, כי ירדנו במשך חודשיים רצוף מרף 10% אבטלה, ולכן החודש כבר דמי אבטלה יותר נמוכים. בחודש יוני הם יסתיימו כנראה לפני סוף החודש. שר האוצר אמר לא פעם ולא פעמיים שדמי אבטלה לא ירדו ושהם יסתיימו רק בסוף יוני, אבל כדי לעשות את זה הוא צריך לחוקק חקיקה שתשנה את המצב הקיים. אי אפשר לחוקק כרגע במצב הפוליטי, ולכן באמצע יוני פחות או יותר דמי אבטלה יסתיימו, ואנשים יצטרכו למצוא לעצמם תעסוקה, מי שלא ימצא יהיה בבעיה. כרגע יש מחלוקת בין שר האוצר למשרד האוצר. במשרד האוצר טוענים אין צורך לעשות שום דבר. המשק חזר לתעסוקה ב-99%, לפעילות ב-99%, ולכן אפשר לחזור למצב הרגיל של דיווח ללשכת התעסוקה, של חיפוש עבודה. שר האוצר רוצה עדיין לקיים מתווים כאלה או אחרים. במשרד האוצר מתנגדים, אומרים אם יש מקרים אישיים ניתן יהיה לטפל בהם, אבל לא למתווי חל"ת נוספים, גם לא לסקטורים ספציפיים שאולי עקבים יותר מאחרים. כן, כשאני חייבת, ארז, עוד משפט ממך על ההחלטה של הוועדה המסדרת היום בכנסת, שאישרה לזרז את הליך החקיקה לדמי אבטלה לעצמאים שנפגעו בקורונה, מה זה אומר לטובת העצמאים שצופים בנו עכשיו? כן. זה אומר שאולי סוף סוף העצמאים יזכו למשהו מהמצב הפוליטי הקיים. מנסים להעביר את החוק הזה לא מעט זמן, אבל במצב הפוליטי הזה, כשאנחנו הולכים אולי לבחירות חמישיות, הוועדה מקצרת את התהליכים, את הזמן שנדרש להעברת חקיקה בין קריאה ראשונה לשנייה לשלישית. ניתן יהיה להעביר חקיקה מהירה. החוק מדבר על כך שעצמאים יקבלו דמי אבטלה על התקופה שבין הראשון למרץ לסוף 2020, תקופת הקורונה. האבטלה תהיה בשיעור של 90% מההכנסה הממוצעת בתקופה שקדמה לקורונה. 90% זה יפה בסך הכל. כנראה שהחוק הזה יעבור, אלא אם כן יהיו עניינים פוליטיים לא צפויים שבעצם... שימנעו את העברת החוק. כנראה שהחוק... כרגע, כן,
כרגע הפוליטיקאים okay. רוצים להעביר אותו, אף אחד לא רוצה להיות זה שיתקע את החוק הזה, נגיד את זה ככה. כן, ארז צדוק, תודה רבה. תודה. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחריה. מדוע בית המשפט מתקשה להוכיח? כי הלינץ' ביפו בוצע ממניעים גזעניים. מיד דור חרלאפ וגלעד הימן התארחו כאן באולפן. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ויש הרבה עניינים לפנינו, ונמצאים כבר על הקווים. דור חרלאפ, תנועת חזון לאומי, וגלעד אימן, יועץ תקשורת. מה נשמע? מה שלומכם? מצוין, טוב להיות איתך. אתם מחוממים? עשיתם מתיחות? כן, כן, אנחנו... יחסית. אז יאללה, בואו נתחיל. מדובר הרי באדם שהלך לרחוב, ללא כל סמן יהודי. כלומר, אם הוא היה הולך עם כיפה, עם לבוש חרדי, אפילו עם, עם מגן דוד, עם דגל ישראל, התמונה הייתה שונה לחלוטין. לא, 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 לא. זה, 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 זה סממן יהודי, העובדה. כן, אז מי יעצור את הפשיעה הלאומנית? לפי הפרקליטות, זה לא היה לינץ' ממניע גזעני, מתקשה להוכיח מניעים גזעניים בלינץ' הזה ביפו. היום שמענו את אותו נפגע, ניצול מהלינץ' הזה, מתראיין ומספר, אני דיברתי איתם, דיברו אליי בעברית, הסתובבתי שם עם הכלב. מה הבעיה של הפרקליטות? אני חושב שהם לא משתמשים אולי בכלים הרלוונטיים כדי לזהות את הנושא הזה. אני חושב שזה מתקשר... בכלל איזושהי אוזלת יד של המערכת שלא בסוף, לא פועלים בשביל לברר את חקר האמת בנושאים כאלה, אלא רוצים מה שנקרא להעביר את זה הלאה ולהמשיך לייצר איזשהו שקט במערכת במקום לגעת ולהגיע לשורש האמת. אולי גם אין למשטרה כלים לטפל בשורש האמת, אז הם מעדיפים מה שנקרא למרוח את זה מסביב בתור סתם להגיד איזושהי עבריינות נקודתית או שיש פה ממש העלמת עין מטרור כלפי יהודים. ראינו מה היה בסיפור עם הסכין, עם עידית זמורה, שבית המשפט קבע שהסכין לא נתקעה עמוק מספיק ואז אי אפשר להוכיח כוונת רצח, אולי לא התכוונו לרצוח אותה. פעם אחר פעם אנחנו רואים את הפסיקות ההזויות האלה של בית המשפט. זה לא בית משפט הפעם, זה הפרקליטות. אבל עובדתית יש לא מעט כתבי אישום, יש מעצרים. אני לא יודע ספציפית מה הבעיה כאן. מה שאכפת לי בסוף שמי שתקף יואנש, אם זה ערבי ואם זה יהודי, מי שתקף יואנש ומי שתקף אנשים... אני מאוד מסכים איתך לגבי הדבר הזה. אם גזעניים יואנש, יואנש אני אישה חמורה יותר. זה בסופו של דבר המבחן. לא צורה כתב האישום והמילים מדויקות בכתב האישום, אלא התוצאה. לבוא ולהגיד עכשיו שאנחנו פה בארץ ישראל, במדינת ישראל, כשערבים תוקפים יהודים, לקרוא לזה תקיפה גזענית, זה דבר שהוא חוטא למציאות. בסוף... זה תקיפה גזענית? זה לא תקיפה גזענית. גם להפך. הם במלחמה, מי שמתנהג ככה הוא אויב. זה לא איזה תקיפה גזענית. אז אני חושב שמי שתוקף בבת ים ערבי ומי שתוקף בלודו ביפו יהודי הוא אותו דבר, אותה חלאת אדם שצריך לקבל את אותו עונש, ולא אכפת לי איך מגדירים את זה. מי שתוקף אזרחים, נכון, שהיו יותר ערבים שתקפו יהודים אשר יהודים בסבב הזה, ולכן אנחנו רואים גם את ההבדל בכתבי האישום. טוב, זה היה דיון שליווה אותנו במשך כל השבועיים. האם יש סימטריה, האם אין סימטריה? אם אתם שואלים אותי, יש כאן אויב ערבי או גייס חמישי שתוקף יהודים, שורף בתי כנסת, פיגוע פיגועים אנטישמיים שמזכירים לנו את פרעות תרפ"ט. ולבוא לקרוא לזה... אבל דרך אגב, כיהודי, מי שתוקף... ורגע, ורק עוד משפט, ההבדל הוא שאנחנו מגנים, גינינו את הלינץ' שהיה בבת ים, ומהצד השני כמעט ולא שמעתי גינויים. אני שמעתי, אני ראיתי את מנצור עבאס מגיע לבית הכנסת בלוד, אני שמעתי את עיסאווי פריג', אני שמעתי... וזהו, הם היו השניים היחידים. הם היו היחידים. הם היו היחידים, זה טוב. אני שמח שאתה מציין אותם, כי באמת זה חשוב, ובאמת הם גינו, אבל הם ממש לבד במערכה הזאת, אני רוצה לכוון, היום קראתי ציוץ של חבר טוב שלי, אריאל קלנר, שכתב, שלום, באיזשהו מפגש של ערבים ויהודים מסרבים להיות אויבים, שהיו שם שלושה יהודים, עוד אחד בחור בשם אחמד, שאלו אותו, אחמד, מאיפה הגעת? אז הוא אומר, לא, אני גם יהודי, פשוט ההורים שלי בשם הדו-קיום קראו לי אחמד, ואין שם אף ערבי במפגש הזה, וזה בדיחה, אבל היא בדיחה נכונה. בסוף, במשוואה הזאת של ערבים ויהודים מסרבים להיות אויבים, אנחנו לא רואים מספיק ערבים שמשתתפים. ובוא, מי שתוקף עכשיו, כמו מה שראינו מקודם ששידרתם, זה אויב ערבי שמנסה לפגוע בנו, זה לא איזושהי גזענות. אז ההבדל ביני לבינך זה שאני רואה גם את היהודי שעושה לינץ' כאויב שלי, כגייס חמישי, כי יהודי שעושה את זה בשמי, גם אני רואה יהודי שלוקח את החוק לידיים. היום כיהודי, זה אפילו יותר קשה לי ברמה של כבן אדם, ברור, יותר קשה לי. ברור, גם לי, זה אחד משלנו אוקיי. שמתנהג בצורה לא רלוונטית. על זה אנחנו מסכימים. אוקיי, אז בואו נעבור לעניין הבא. וכפי שהמפכ"ל אמר, שחבר כנסת אחד הצליח להסלים את הרוחות ולהוביל קבוצות מתנחלים לתקופות במספר יישובים מעורבים.
עשרות אלפי צעירים וצעירות ומאות אלפי אזרחים ערבים מחו מחאה לגיטימית ובצורה חוקית בעשרות יישובים. כן, אז רק לפני רגע דיברנו על מנסור עבאס והזכרנו אותו לטובה, אולי בין הבודדים שביקר שם בבית הכנסת בלוד וגינה את המהומות, והנה היום, בפתח הדיון בוועדה המיוחדת לענייני ערבים, אומר יושב ראש העירה מנסור עבאס כי ההתגרות וההסתה, אני מצטטת, של גורמים קיצוניים הלהיטו את הרוחות גם בירושלים ובערים המעורבות, וכפי שהמפכ"ל אמר שחבר כנסת אחד הצליח להסלים את הרוחות ולהוביל קבוצות מתנחלים, כך לדבריו, לתקיפות במספר יישובים מעורבים, והוא מוסיף, הצעירים מחו מחאה לגיטימית. מה יש לכם לומר על זה? אז הכל טוב ויפה פה, אוקיי? בסוף, מנסור עבאס, מה שנקרא, הוא מחלק בין הדברים, ומתייחס למה שנוח לו באותו רגע נקודתי. מחאה לגיטימית, הוא מתכוון להפגנות, שהוא קרא להם גם כן להפגנה, לשביתה שהייתה לנו בשבוע שעבר, שאפשר לדבר עליה הרבה, אבל לגיטימית, בוא נאמר, במדינה דמוקרטית, שביתות זה כלי. כלי, מה שנקרא, רלוונטי, לא אלים, שאני יכול לקבל אותו, אולי אני חושב שהוא לא נכון, ולערבים לא כדאי להשתמש בו, לערבים הישראלים, אבל אני יכול לקבל אותו ככלי משחק במשחק הדמוקרטי שבו אנחנו חיים פה ביחד. לעומת זאת, הוא מתעלם פה בדברים האלה מהמחאות האלימות. ואני רוצה להגיד, אני היום בבוקר עליתי להר הבית. הוא לא התעלם מהמחאות האלימות כל הזמן. אתה לא יכול להגיד שהוא מתעלם כשהוא לא התעלם. כן, אבל לבוא ולהגיד שזה בגלל שהם מסיתים. מותר לך לעמוד בצד הכביש ולהפגין. אסור לך לתקוף שוטרים. עכשיו לבוא ולהגיד שהאירועים האלימים קרו בגלל שאנחנו היהודים חיממנו את הגזרה, זה כמו להגיד שאישה נאנסת בגלל שהיא הלכה בלבוש חושפני במקום לא רלוונטי. לא אמרתי שאתה אומר את זה. קובי שבתאי הוא זה שאמר את זה. ואני חושב שצריך לפטר אותו. אני חושב שאם לא היינו בזמן ממשלת מעבר, היה צריך לפטר אותו. יותר מזה, אני אגיד לך, אני היום בבוקר עליתי בשמחה עם עוד חברים רבים להר הבית. מה אתה רוצה להגיד לי, שאני מבעיר את המזרח התיכון, שאני פועל, מה שנקרא, כדי להלהיט את הרוחות? לא, אני רוצה להגיד לך שהמשטרה, כתב לי חבר היום. כתב לי היום חבר, כותב לי, צילם לי את התמונות הקשות מאוד מהפיגוע שבו, פיגוע דקירה שבו דוקרים חייל. הוא כותב לי שתדע לך, בתקשורת עוד מעט יגידו שזה באשמתכם, שעליתם היום בבוקר להר הבית. אז הנה אני אומר, ארץ ישראל היא שלנו, הר הבית הוא שלנו. אם אני עכשיו משחק ומסתובב ועולה ומתפלל ועושה מה שאני רוצה במדינה שלי, אני לא מלהיט שום רוחות. ככה ההתנהגות הרגילה צריכה להיות. ועם כל הכבוד למנסור עבאס, מה שנקרא, שהתאפס על מקומו. אף אחד טוען שאתה מלהיט את הרוחות. הוא טוען את זה, זה בלי משהו אומר. לא, הוא טוען שבן גביר נכנס לשייח' ג'ראח, אז הוא מלהיט את הרוחות. בן גביר הוא חבר כנסת במדינת ישראל, ושייח' ג'ראח זה מקום בארץ ישראל, שריבונות של מדינת ישראל נמצאת בו. אבל אני חייבת, גלעד, אבל גלעד, אני חייבת לשאול אותך שאלה, כי שמענו את האשמות האלה, שכאילו כל הדבר הזה התחיל בגלל בן גביר, שבעיניי זה מגוחך. היה כאן מתחת לפני השטח כל הזמן רחש בחש, הייתה אלימות בלוד, ראינו את הכדורים הטועים שם בחלונות של תושבי לוד, זה לא שכאילו זה קרם ביום בהיר התחילו מאומות, זה לא חדש לנו, ואולי דווקא ההתעממות הזו והעצימת העין של המשטרה ממה שקורה שם בערים המעורבות, היא זו שהביאה עלינו בסוף את האלימות, שהבנו שכלי הנשק הבלתי חוקיים זה איום קיומי. אני שמח שהעלית את הנושא של המשטרה. סליחה. בסדר, עכשיו אתה יודע. רגע, גילה. הנושא של כלי הנשק הלא חוקיים, זה נושא שגם מנהיגי הציבור הערבי זועקים כבר שנים שיטפלו בו. נכון. עם כל הכבוד לאלימות שהייתה עכשיו, יש לנו אין ספור הרוגים ערבים שמתים מהנשק הלא חוקי הזה, וצריך לטפל בו. ואף אחד, דרך אגב, לא חושב שפה הערבים הם תמימים. יש פה בעיה, הייתה פה בעיה. וכן, הבעיה הזאת קשורה קשר הדוק לאלימות שהייתה עד עכשיו, ולפשיעה שהייתה עד עכשיו. וצריך לטפל בזה, אבל אנחנו צריכים לטפל בזה מתוך רצון לפתור את זה, לא מתוך רצון עכשיו להגיד מי יותר אשם מערבים או יהודים, כי לי כישראלי, לא יצא שום דבר מהשיח הזה. מה זאת אומרת? אני רוצה שהחברה שלי, בסוף תהיה חברה שחיה ביחד. אבל הקריאות האלה לדו-קיום צריכים להפנות אותם לצד אחד, כי יש פה צד שרוצה לחיות בשלום, וצד אחד ששוב ושוב מקיים פיגועי טרור, ואני אגיד לך יותר מזה, אנחנו לא יוצאים יוצא דופן מכל שאר העולם, מכל שאר הטרור האסלאמי. אנחנו לא צריכים להרגיש מיוחדים שאם רק נשנה את ההתנהגות שלנו, אז אולי לא ירצחו אותנו. ערבים רוצחים אחד את השני בכל העולם, לאן שלא תסתכל. סוריה, מצרים, לוב, איראן, אנחנו לא יוצא דופן. הפשיעה בחברה הערבית בישראל, כפשיעה, יותר גדולה מאשר בחברה הפלסטינית. כי פה יש הזנחה פושעת של כל מה שקשור לנשק הלא חוקי ולטיפול באלימות בחברה הערבית. אבל מה שאני אומר זה דבר כזה, אני חושב שבסופו של דבר אנחנו צריכים לפעול נגד האלימות, האלימות הערבית והאלימות היהודית. אי אפשר להגיד שזה רק אלימות מצד אחד, נכון. היא בעיקר מצד אחד. אני ראיתי את הלינץ'. אנחנו לא יכולים להתעלם מהלינץ' ומהלינץ' שהיה בבת ים, ואנחנו לא יכולים להתעלם מאירועי זריקת אבנים שהיו במקומות אחרים, ואנחנו לא יכולים להתעלם ממנהל בית ספר,
ממנהל בית ספר שמרים אבן וזורק. ואני כאזרח ישראלי... שאנחנו מגנים את זה כחברה. מגנים. לא חוגגים. מגנים, והמנהל הזה עדיין בתפקידו. לא ראינו פה חגיגות שיורים... המנהל הזה הספציפי מרעננה עדיין מחלם בתפקידו. אבל גלעד, אתה לא יכול להתעלם מהחגיגות של תושבי טייבה, כשנופל עליהם טיל, ומהעצרות תמיכה בחמאס בסירה. אני לא מסתכל רק על צד אחד, אני לא מתעלם. זה לא סימטרי. אני רק לא מסתכל רק על צד אחד, זה הכל. אוקיי, דור? לא, אני מתחבר למה שהוא אומר, שאני לא מסתכל לצד אחד, וכן, אנחנו צריכים גם לבחון אצלנו, אבל זה בכלל לא באותו פרופורציה, זה לא באותו שיח, זה משהו בכלל זה. עכשיו אני רוצה לנצל את ההזדמנות שכבר ציינת את ההקשר של המשטרה, אוקיי? אז יש אלפי, עשרות אלפי שוטרים שעושים את תפקידם נאמנה, אבל יש לי ביקורת מאוד קשה כלפי סדרת ההנהגה של משטרת ישראל. אני לא יודע מה צריך לעשות שם, אני לא יודע אם יש לאמיר אוחנה, בזמן שהוא שר בממשלת מעבר, כלים כדי להתמודד עם הדבר הזה. ואם אין לו כלים, נכון יהיה שידרוש את הכלים האלה כדי שהוא יוכל לטפל בבעיה. אבל המשטרה שלנו היום היא ממש אסון גדול. המדיניות שנקבעת על ידי המפקדים הבכירים, היא פשוט, אני פשוט אומר, אני לא מבין איך השוטרים לא מתביישים להיות שוטרים, כשזה המדיניות שנותנים להם. המשטרה הצליחה להביא שקט לערי המעורבות. יש לי המון המון ביקורת על המשטרה, אבל צריך גם להסתכל על מה שהיא עושה נכון. זה שקט. הצליחה להביא שקט. זה שקט באמצעות החלה. בסדר, כל הכבוד, שאני מדבר עם חברים שלי שגרים בלוד, והם סיפרו בפירוש, וגם הם קראו לי, מה זאת אומרת, אם היה לי נשק, יכול להיות שהם היו קוראים לי לבוא ללילה של שמירות ברחובות לוד. אני אין לי רישיון לנשק, לא הוצאתי, אז לא רלוונטי כל כך לדבר הזה. אבל בואו, החוסר ביטחון האישי של האנשים, ולא כאנשים סתם בגלל עבריינות, כמו שאנחנו מדברים, נגיד, שיש בחברה הערבית, או סתם, לא יודע, שפעם היו בשיקגו יורים ברחובות. הם תחת איום בגלל שהם יהודים, בלוד, זה דבר מטורף. בשביל זה, אחרי 2000 שנה, הקמנו לנו מדינה. כן, ועוד לא הזכרנו את מה שקורה. המשטרה צריכה לעמוד בשימה שלה. ועוד לא הזכרנו את מה שקורה בנגב, והפרוטקשן והפשיעה, אבל אפשר עוד לדבר על זה באריכות. בואו נעבור לעניין הבא. רוב המשפחות, לפחות מי שהיה פה בארץ, כן. אני נחשפתי למצוקה האמיתית שלהם. אם אתם באמת רוצים לדאוג להם, אוקיי. והמפלגה שלך באמת רוצה לדאוג להם, תעלו יחד עם הוועדת חקירה, גם לעזרה הכלכלית. יש פה חוק שעומד, מעל 44 חברי כנסת, תעלו על זה, תעלו את זה, תעשו כבר משחק הזה, אל תעשו מזה פוליטיקה. תודה. אנשים נרצחו, חייבים לדאוג להם. תודה, תודה רבה. אתה כל אחד להם פוליטיקה. תודה, משה ארבל. משפחות הקורבנות והסיעות החרדיות דורשות הקמת ועדת חקירה ממלכתית עקב אירועי מירון, ולאחר קרב צעקות בכנסת אושר קידום הצעה לוועדת חקירה לאסון. אז האם יש צורך בהקמת ועדת חקירה ממלכתית או אולי ציבורית? עמדתכם. ועדת חקירה ממלכתית זה האסון הכי גדול שהיה פה אי פעם. ועדת ציבורית זה ועדה שממונה על ידי שר. אני לא רוצה ששר, השר לביטחון פנים, שאני חושב שצריך להיות נחקר בוועדה הזאת, ימנה את הוועדה. זה צריך להיות החלטה של שופט, של בית משפט עליון, או של ועדת ביקורת. ובסוף זה צריך להיות גם הוועדה שמישהו יתייחס גם למסקנות שלה. ולכן צריך ללכת לרמה הכי גבוהה, והרמה הכי גבוהה היא ועדת חקירה ממלכתית. בכל זאת, אנחנו, האירוע הטרגי ביותר, האירוע האזרחי הטרגי ביותר שהיה כאן אי פעם. מדובר באמת באירוע אזרחי חמור ביותר, ואני חושב שכן, צריך לחקור אותו ולבחון מה צריך והיה, כדי שדבר כזה לא יקרה, אוקיי? וברור שיש פה מה שנקרא צורך בלבחון את הדברים האלו לעומק. אבל אני חולק עליך מאוד בנוגע למקור הסמכות העליונה. מהדברים שלך משתמע שמקור הסמכות העליונה או המקור הכוח המשמעותי ביותר בשיטת הדמוקרטיה שלנו זה בית משפט עליון. לא, זה מדרג של ועדות שקיים בחקיקה הישראלית. אני לא מקבל, אני לא מקבל. אז הנה אני אומר, אני לא מקבל את המשקל או את האובייקטיביות של בית משפט עליון. תשנה חקיקה. קודם כל אתה צודק, נכון, ואם זה היה בידי, הייתי משנה את החקיקה. אני חושב שצריך לייצר ועדה, ועדה ציבורית, ועדה שממונה על ידי... רוצה שאוחנה ימנה את הוועדה שם? לא, לא, אני לא חושב שדווקא... כי זו ועדה ציבורית. אז בסדר, ועדה ציבורית בסוף, גם אמיר אוחנה הוא תחת ביקורת ציבורית כשר, כבאדם שעומד לבחירות, ואנחנו בסיכוי גבוה גם לעמוד לבחירות בתקופה הקרובה, וגם ברור לכולנו שגם החרדים, הדרישות שלהם יש להם משקל, בטח כשהליכוד רוצה להמשיך איתם בגוש וביחד גם לקדנציה הבאה. ולכן, בוא נאמר, אני לא חושב שגם אמיר אוחנה ינסה לטטט דבר כזה מתחת לשולחן. צריך להרכיב ועדה שמורכבת מאנשים שהם משקפים את הציבור, לא מאנשים שהם יושבים במגדל השן של בית משפט עליון. לא, לא, ועדת חקירה ממלכתית זה לאו דווקא. אני מבין, אבל היא עדיין בראשות נשיא, בראשות שופט, שממונה על ידי בית משפט עליון, ומקור הסמכות הזה לא מקובל עליי, לא מקובל עליי, ויותר מזה אני רוצה להגיד, אוקיי? אני רוצה להגיד, בלי קשר לנושא של ועדת חקירה כזאת או אחרת, יש נושא של ריבונות. אנחנו צריכים כמדינה לוודא שאנחנו מכילים את הריבונות שלנו
גם במזרח ירושלים, גם בהר הבית, גם במירון, גם בנגב, גם במירון, בהתיישבות הבלתי מסודרת, וכן, גם במקומות שבהם הדבר הזה הוא לא נוח ולא מסתדר, ואנחנו מכירים את זה מקרוב, גם בדברים למשל סתם, שיש אולם אירועים שלא רוצה רישיון עסק, שכן רוצה רישיון עסק, וכן, צריך מה שנקרא, לא להגיד ביד קשה, אבל כן, אנחנו כבר בשנת 2021, אנחנו מדינה מתוקנת. צריך לוודא שהנציגים של המדינה, בין אם זה הפקידים, בין אם זה נבחרי הציבור, פועלים בסיסטם שמייצר מה שנקרא סדר וכללים עבור כל אירוע. בכל מקום. כן, הסכמנו לפחות על עניין המשילות. בואו נעבור לעניין הבא. السلام عليكم يا اخويا شو الاخبار؟ سلام والله ابو كل شيء تمام صباح الخير الله يخليك حبيبي راح احفظك اسمع يا اخو بحكي معك ابو بكر مخابرات اسرائيلي تمام تفضل ما هو انت وصلت لمنطقه الجدار اللي هي ممنوع تجي لعندها بدك تروح يا عم بدنا نسقي الارض والله انا بعرف يا اخو بعرف انه بدكم تشتغلوا وبعرف انه في لكم ارض زراعيه بعرف بس احنا اسمعني يا اخو اسمع ما هو حرام على حياتك تمام حرام على اللي اجرك تمام بعرف انه بدك تشتغل بالارض الزراعيه بعرف نعم بس المهم احنا بالحرب وبالحرب انت تضل بالبيت وبعدنا الجدار כן, הלוואי וכל הצבאות בעולם היו נראים כמו צהל. אנחנו רואים דוגמה לאנושיות בזמן מלחמה. כששבק מזהיר תושבים עזתים מתקיפות, אז יש מי ששואל האם זה צעד מוסרי או אולי סיכון מבצעי. עמדתכם. אני כאדם יהודי מעדיף תמיד שלא ימותו חפים מפשע ואנשים שלא מעורבים בפעילות כנגדי. זה קודם כל כהתחלה. עכשיו צריך להגיד, אנחנו הצבא היחידי בעולם שמתנהג ככה, ואני גאה בזה, אני שמח בזה, ומה שנקרא, טוב לי להיות במקום שהצבא שלו הוא כזה מוסרי, וגם יש לנו אפשרות שהצבא שלנו הוא צבא העם, שאנחנו כולנו משרתים בו, והאופי שלנו גם כחברה מושפע מאיך שאנחנו מתנהגים בצבא, בדיוק בגלל זה. אבל צריך להגיד, האמירות של בני גנץ למשל, שהוא בא ואמר בזמנו, שהוא סיכן חיילי גולני כדי להגן החפים מפשע, לא, בזמן מלחמה, החיים של כל אזרח ואזרח שלנו, כל חייל וחייל שלנו, הם יותר חשובים לי מאזרחי ולוחמי האויב. יש פה גם שאלה שהיא לא רק שאלה מוסרית, יש פה שאלה של גם מה נכון לישראל, האם נכון לישראל להרוג דיפלומטיה ציבורית עולמית. אני חושב שנכון לישראל להמשיך בגישה שהיא גישה מאוד, שאנחנו לא מכוונים על אזרחים, שאנחנו מכוונים על פעילי טרור. אזרחים שנפגעים, נפגעים כי הם היו ליד אזרחי, ליד אנשי טרור, ואם אנחנו מזהירים, זה רק נותן לנו עוד עוצמה, שהיא לא רק עוצמה מוסרית, היא גם עוצמה מדינית. אבל אני חושב שבסוף הדבר הזה מחזק את ישראל. אבל אני כן חייבת לשאול אותך, גילת, כי לפעמים צהל הולך צעד אחד קדימה כדי לא לפגוע באזרחים. למשל, בצוק איתן ראינו את הכניסה הקרקעית שממש סיכנה את החיים של החיילים שלנו כדי לא לפגוע באזרחים בירי מהאוויר. הרבה פעמים אנחנו רואים, שומעים כל מיני סיפורים של חיילים שבאמצע לחימה עוזרים לאנשים בשטח ונפצעים כי יורים עליהם. לפעמים אנחנו מסכנים ממש את החיים של החיילים שלנו כדי לא לפגוע באזרחים מהצד השני. בסוף, אני לא נכנס לכל, לא מכיר כל סוגיה, אבל אני יודע שאנחנו מלמדים את הילדים שלנו שצהל זה הצבא הכי מוסרי בעולם, ואני רוצה שצהל ימשיך להיות הצבא הכי מוסרי בעולם, ואני רוצה שהילדים שלי שולחים לצבא ידעו שהולכים לצבא מוסרי. ואני חושב שהמחיר הזה שאת מדברת עליו עכשיו, הוא מחיר שאני גאה בו. אני גאה בו, ואני מקווה מאוד שלא גורם לסכנה. אני לא חושב שאנחנו יכולים לדעת... אם אנחנו מגיעים למצב שמסכנים את החיילים שלנו, חשבון אזרחים עזתים, אני לא יודע. אני לא חושב שזה לסכן חיילים, אבל צריך להיות צבא מוסרי. סליחה שאני מתפרץ לדבריך. מבחינתי, צהל צריך להיות צבא מוסרי וצבא מנצח. נכון. ומוסריות, סולם הערכים שלי אומר שסערה של חייל, סערת ראשו של חייל או של אזרח שלי לא שווה שתיפול עבור חיים של אויב שלי, גם אם זה אזרח שהוא בלתי מעורב. אני מנצל, הייתי נהג טנק, אני רגיל, אני לא איזה אסטרטג גדול בנושא הצבאי, אבל אני יודע שבסוף להיות מוסרי משתלם גם מבחינת כוח. יש לזה ערך גם בזירה העולמית, אני מקבל את זה, שזה פקטור שצריך להתייחס אליו. כן, ואני גם לא חושבת שלא צריך לסכן את החיים של החיילים שלנו במחיר הזה של האנושיות, ועדיין טוב שאנחנו דבקים במוסר היהודי. דרור חרלאפ, גלעד הימן, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחרי הפרויקט מקסים של שתילת עצים במקומות שבהם נפלו טילים בעוטף עזה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
בעוטף עזה החליטו לצאת בפרויקט מקסים אחרי התקופה הלא פשוטה שעברה עליהם שם, פרויקט נטיעת עצים במקומות שבהם נפלו טילים. ומצטרף לנו עכשיו אליה בן שימול, רב שץ קרם שלום, ואתה נמצא שם גם עם ילד חמוד שנמצא לידך, תספר לראם. שלום לשניכם. שלום. מה שלומכם? בסדר גמור. אנחנו מעולה, בסדר גמור, מרגישים טוב, חוזרים לשגרה עם הרבה כוחות. ספר לנו על הפרויקט נטיעות המקסים הזה. אנחנו רצינו להמשיך את הרוח הגדולה של המבצע. בתוך המבצע כבר, כשהגיעו לכאן כוחות, היו פה עשרות כוחות, עשרות לוחמים, הכוונה, שהקמנו פינה חמה והרבה עשייה שהייתה בתוך, והייתה רוח גדולה מאוד מאוד, ורצינו להמשיך את הכוחות הגדולים האלה. וזהו, וביוזמה קהילתית הוחלט לפרוע עץ בכל מקום שהייתה במפילה, היו לנו בקיבוץ למעלה מ-15 נפילות. זהו, אז זה היה פרויקט שפשוט רומם את כולם. מדהים. ראם, אתה היית שותף לנטיעות האלה, ספר לנו מה נתת. נתנו שני עצים לילדים, ושאר הקיבוץ נטע 15 עצים. את האמת שצוגי העצים אני לא יודע איזה שתלנו, אבל זה היה פשוט מרגש לנטוע את העצים האלה. איך התמודדת באמת עם השבועיים הלא פשוטים האלה? אני במשפחה נסענו להתרענן בהתחלה, היינו בבית טיפה, אבל לאחר מכן עברנו, כאילו הלכנו לבית מלון בירוחם, וביום האחרון, בדיוק בהפסקת האש, הלכנו ל... אכסניה ליד מצפה רמון. אתה פשוט מתוק, ראם, אני לא רוצה להפסיק אותך, כן. והיה מעניין כל מה שקרה בישראל. שלך זה לא חדש, כי אני מניחה אתה חווה את זה כבר המון שנים. לא ממש, את האמת שבשנתיים האחרונות לא היה דברים כאלה, אבל כן בשנה הראשונה שעברתי לכאן, מראשון לציון, אז כן היה טיפה רעש. כשאתם כבר מתורגלים, אני מניחה בריצות לממד, למקלטים. כן, אנחנו מיומנים לזה. איך באמת מוצאים את החוסן הנפשי להמשיך לחיות באזור שחווה כאלה תקיפות של טילים? אולי אני אפנה את השאלה לשניכם. אוקיי, אנחנו איבדנו את אליה ורם, אז אנחנו נודה להם מאוד, ואנחנו נעבור לעניין הבא. היום, 30 שנה למבצע שלמה, ארכיון צה"ל חושף צילומי וידאו נדירים מהמבצע להעלאתם לישראל של כ-15,000 יהודי אתיופיה. בואו נראה. אנחנו ממריאים בעוד שעה ב-18:30 בערך. אנחנו מתכוונים להתחיל היום בצהריים. להטיס את האנשים משדה התעופה לכאן עם מטוסים של מדינת ישראל. אנחנו צריכים להביא הרבה מאוד אנשים במעט זמן. דובר באמת במבצע מיוחד שמקפל את החור, גם מבחינה מבצעית, גם מבחינה אנושית. גם מבחינה יהודית או ציונית, את המציא את הדברים שבשבילם קמה מדינה ישראל. אנחנו ב-10 בערך. We'll be right back.
לא באנו להוציא יהודים ולהביא אותם ארצה. זה היה אחד הדברים היותר מרגשים שאני חוויתי אותם. שנה למבצע שלמה, ועדיין זה מרגש. זהו, אנחנו סיימנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה שעה, מיד אחרינו שמעון ריקלין, המשך צפייה נעימה, ולהתראות.